טובים לכולם, קובי חיון, בוובינר מיוחד לבניית תוכנית הצלחה. הוובינר מבוסס למעשה על סדנה שלי שאני מריץ אותה של בניית תוכנית עבודה, והמטרה שלה היא מאוד פשוטה, שאתם תיקחו את עצמכם ובצורה מאוד מאוד מובנית תוכלו לבנות את תוכנית העבודה השנתית שלכם ל-2020. אנחנו נמצאים היום בר, יש עדיין מספיק זמן לכאורה, אבל זה לא יותר מדי זמן, מכיוון שבתפיסה שלי, ופה למה אני עושה את זה בחודש נובמבר, אני רוצה לבנות תוכנית ל-2020, חודש דצמבר הוא חודש ההיערכות שלי. זאת אומרת, חודש דצמבר אני גם גוזר אחורה מה אני צריך לעשות כדי שבחודש ינואר אני אוכל לרוץ. מה אני מנסה למנוע בזה? בדרך כלל שאנשים כותבים תוכנית עבודה, מה שקורה להם שהחודשים הראשונים הם חודשים שעדיין התוכנית לא סגורה עד הסוף, הם עדיין בפערים, ואז מבזבזים משנת העבודה למעשה בין חודש לחודשיים על התארגנויות. הרצון או השאיפה שלנו פה היום היא למעשה עכשיו להבין מה יקרה בחודש ינואר, מה אתם תרצו שיקרה ומה הפעילות שאתם צריכים לעשות, מה המשאבים שאתם תצטרכו, איפה הפערים שלכם, ויש לכם למעשה חודש וחצי שאתם יכולים להשלים. למה צריך תוכנית עבודה? זו השאלה הכי פשוטה, הכי קל, מה זאת אומרת? יאללה, אני ארוץ, אני אעשה, אני אעבוד, יהיה לי דברים, אז למה אני בכלל צריך תוכנית עבודה? שאלה מאוד מעניינת, והבעיה, לא בעיה, אבל הרבה מאוד מהעסקים שאני פוגש, לא מתנהלים עם תוכנית עבודה. מה שקורה זה שהם פשוט רצים על עצמם באיזושהי דרך בלתי ברורה, מתגלגלים מחודש לחודש, משבוע לשבוע, אין להם הסתכלות ארוכת טווח, ובפועל מה שקורה זה שאם יש להם איזושהי טעות, אם יש איזושהי בעיה, אין להם אפילו רפרנס לא לגלות שיש בעיה, ובעיקר לא את היכולת לתקן. ולכן ההסתכלות שלי על תוכנית עבודה זה כאיזשהו מגרש, אני מגדיר לעצמי את המגרש שבו אני רוצה לשחק ב-2020. במקרה שלנו זה 2020, אבל תוכנית העבודה זה השלד שלי, זה איזושהי עבודת חשיבה שאני עושה על לאן אני רוצה להגיע ב-2020, מה אני רוצה להשיג, מה המטרות שלי, מה היעדים שלי, מה תוכנית הפעולה, מה המשאבים שאני צריך, מה ההשקעה הנדרשת. אני אוגד את הכל בסוף לאיזושהי תוכנית. הרבה מאוד אנשים נרתעים מתוכנית עבודה, כי ברגע שהם מגדירים מתוכנית עבודה, הם למעשה שמים לעצמם איזושהי מחויבות, איזשהו משהו שמחייב אותם לעשות. והפחד הזה מהכישלון, מהיכולת לעמוד בתוכנית העבודה, מסרס אותם, אני משתמש בביטוי הכי קשה, מסרס אותם מלבוא ולהגיד, אני אעשה תוכנית עבודה, הם מבטרים על תוכנית העבודה, לא מבצעים תוכנית עבודה, ואז מה שקורה להם במשך השנה, שהם מתבדרים, הם מתפזרים לכל מיני כיוונים, ובסוף השנה באים ואומרים, וואי, חבל, פספסתי, יכלתי להשיג הרבה יותר בשנה הזאת, יכלתי להגיע יותר להשיג את המטרות והיעדים שלי בחיים, בכלל ובעסק בפרט. ואז עבדנו שנה קשה, עברנו הרבה מאוד דברים, יכול להיות שאפילו התקדמנו והעסק שלי התפתח, אבל לא תמיד הוא התפתח לאן שאני רוצה. תוכנית העבודה היא קודם כל השומר שלנו, היא השומר, היא הגדר, היא גבולות הגזרה, תגידו כל מה שאתם רוצים להתפתח בשנה הקרובה בהתאם למה שאנחנו רוצים. ולכן גם החשיבות של תוכנית עבודה. אז אני יודע, זה מרתיע, זה מסגרת, זה לא תמיד נעים לנו לעשות, אבל עדיין היתרון המרכזי של תוכנית עבודה, זה היכולת שלה לתת לי פה את הכיוונים לאן אני רוצה לעשות. מעבר לעובדה שזה מחייב רגע לשבת ולחשוב, ולכוון, ולהגדיר, ולפעמים ללכת אחורה ולהבין מה לא עבד לי בתוכניות עד עכשיו, קצת להסתכל עליי גם ברמה האישית. כל זה ביחד יוצר לי מצב שבו אני מייצר תוכנית עבודה שהיא סוליד, היא טובה, היא מחזיקה מים, היא איכותית, ואני יכול איתה לצאת לכיוונים. דיברנו למה הם נמנעים, אבל באמת אני מסתכל על זה בעיקר בקטע של פחד או אי רצון להתמודד. אני לא אכתוב תוכנית עבודה, אז לא יהיה לי את הגייד, לא יהיה לי את המחויבות, זה נשמע לי הרבה יותר פשוט, מאשר לכתוב ואז לבוא ולהתחיל להסביר לעצמי למה לא עמדתי בתוכנית, ובאמת רוב העסקים לא עובדים עם תוכניות עבודה, הם לא מסתכלו,
לא מסתכלים על תוכניות עבודה, לא באים ואומרים, אוקיי, זה מה שאני מתכנן וכן הלאה. ובאמת, חבל, פשוט חבל, ואז בסוף השנה באים ואומרים, וואי, פספסתי, לא הצלחתי. אם נסתכל רגע, וזה שקף שלקח לי הרבה מאוד זמן להגיע אליו, מה הסוד של תוכנית עסקית אפקטיבית, או באמת, מה הסוד של תוכנית עבודה שלאורך זמן יודעת להחזיק מים, ולא הופכת להיות, פעם זה היה תיק מאחורי השולחן, זאת אומרת שאני שומר איזה מכין תוכנית עסקית, או תוכנית עבודה שנתית מאוד מאוד גדולה, ואז יש לי איזה תיק או קלסר אחרי המנהל, המנכ״ל, או במגירה איזושהי חוברת יפה שהפיקו, והיום אגב זה כבר הפך להיות שכבר לא מפיקים את זה, הרבה מאוד פעמים זה איזשהו קובץ במחשב, אבל הוא חסר תועלת. למה הוא חסר תועלת? כי בסוף החברה או הארגון, או בעיקר העסק הבינוני קטן, לא עובד לפיו. אז שאלתי את עצמי הרבה מאוד פעמים את השאלה, מה הסוד של תוכנית אפקטיבית? מה באמת עושה את ההבדל בין תוכנית שאני אשתמש בה, וילך לאורה ויפיק מן התועלת, לבין עוד איזשהו קובץ במחשב חסר שימוש? ומה שמצאתי זה שכדי שבאמת תוכנית עסקית תהיה אפקטיבית, וכדי שתוכנית עסקית באמת תחזיק מים ותוביל ארגון, היא חייבת להיות מורכבת משני וקטורים, אחד מושך כלפי מעלה, אחד מושך כלפי מטה, אבל שהם מחוברים אחד לשני. קראתי לזה לחבר בין העולמות, ואני אסביר. בדרך כלל מה שמניע בני אדם זה הרצון להרוויח כסף. הקטע הפיזי. לדבר הזה יש אבל איזושהי רמה יותר גבוהה, והרמה היותר גבוהה היא, אוקיי, בסדר, אני רוצה, אני בכוונה מדבר קצת מהצד הפרגמטי, אני רוצה להרוויח הרבה כסף, זה בסדר, אגב, אין לי שום בעיה עם להרוויח הרבה כסף, אני חושב שזה משהו חשוב, וזה גם מקדם דברים, אבל השאלה שאני תמיד שואל את עצמי זה, ואני שואל גם אנשים שמגיעים לאימונים, הבנתי שאתה רוצה להרוויח הרבה כסף, למה אתה רוצה להרוויח הרבה כסף? מה אתה הולך לעשות עם הכסף? מה המטרה היותר רחבה שלך? בסוף אני רוצה להגיע ללמה. למה הבן אדם עושה את מה שהוא עושה? המרחב הזה של הלמה הוא מרחב של being, הוא מרחב של ההוויה בעברית. תרגמו את זה כהוויה, זו מילה מאוד מאוד חזקה בעברית. זאת אומרת, זה הפנימיות של האדם ומה שמניע אותו. מה שיהיה בתוך הבינג זה חזון, זה ערכים, זה תשוקה. הרבה מאוד פעמים אנשים ידברו על אמונה ורוחניות. זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד מהותי. בעולם הקבלה, אגב, מדברים על הנשמה. זאת אומרת, זה איזשהו מסע פנימי שלי אל תוך עצמי, אל תוך הנשמה שלי, מסע שבו אני באמת, באמת, באמת מבין מה מניע אותי בחיים. והמה מניע אותי בחיים במרחב, עכשיו יהיה במרחב הערכי, הוא לא יהיה יותר במרחב הפיזי, הוא יהיה בבינג, יהיו שם מילים כמו שלווה, מילים כמו עושר, מילים כמו תשוקה, מילים כמו אהבה, מילים כמו משפחה, בהיבט הערכי שלה, פחות בערכת שני ילדים וכלב, בהיבט הערכי, תהיה שם זוגיות, כל אלה וקטורים שהם באמת על למה אני עושה את מה שאני עושה. אני אתן דוגמה שהיא תסביר את זה. בן אדם לא מתחתן כי הוא רוצה להתחתן. בן אדם מתחתן, גבר או אישה, זה לא משנה, הוא מתחתן או מתחתנת כי הם רוצים זוגיות, הם רוצים להיות ביחד, הם רוצים המשכיות על ידי ילדים. ילדים בפני עצמם לא עומדים, אלא המשכיות, זה מה שחשוב. הם רוצים אהבה, בגלל זה הם רוצים בן זוג. הם רוצים שיהיה להם ממי לחלוק את העולם. כל אחד עם הדברים, עם הרצונות שלו, אבל כל הרצונות הגבוהים שלנו נמצאים במרחב של הבינג. כשאני עובד במרחב של הבינג, מכיוון שאני גם מגיע, מי שמכיר קצת את הרקע, אני מאוד אישי באימונים שלי, וגם אני עוסק בקבלה, וגם אני עוסק בכל מה שקשור לעולם התקשור והנשמה, אני מאוד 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 רך, אני מאוד מאוד מדבר על מרחבים רגשיים, על חוויות, על רצונות, על תשוקות, זה מרחב מאוד מאוד רך. המרחב הזה מטבעו הוא מרחב החלומות שלוקח אותנו כלפי מעלה. איפה הבעיה מתחילה?
הבעיה מתחילה שהמרחב הזה ככל שיהיה טוב ונפלא ונחמד, הוא מרחב שלא לוקח אותי לשום מקום. אז אני מרגיש מאושר. אוקיי, בסדר, רוב בני אדם אגב לא יודעים להגדיר מה זה אושר. כדי שהמרחב הזה יבוא לידי ביטוי פיזי, חייב להיות מרחב נוסף, וזה המרחב של הדוינג, של הפרגמטיות ושל העשייה. המרחב הזה למעשה מוריד אותי אל הקרקע ונוטע אותי בעולם העשייה. זה מאוד מקביל, אגב, כי עולם העשייה זה העולם שלנו. העולם של הרוחניות זה עולמות יותר גבוהים, גם ביהדות. ואז מה קורה למעשה? אני צריך להיות בעולם העשייה, אני צריך לעשות, אני חייב להיות פרגמטי, כי ככה אני יוצר תוצאות בחיים שלי, בעוד שזה וקטור שמושך אותי כלפי מטה. בעוד הוקטורים שהניעו אותי, הם וקטורים שמושכים אותי כלפי מעלה, וקשה מאוד שחלק מהגוף יעלה כלפי מעלה, וחלק ילך כלפי מטה. זו בעיה. זאת אומרת שיש איזשהו נקודת איזון בין שני העולמות. אני לא קורא לזה נקודת איזון. מה שאני קורא לזה זה חיבור. זאת אומרת, אני חייב לחבר את הבינג שלי עם הדוינג שלי, את הרוחניות עם הפרגמטיות, את החזון עם העשייה, את התשוקה ולמה אני עושה את מה שאני עושה לכל פעולה ופעולה שאני עושה ביום שלי. מה הסוד של תוכנית עסקית אפקטיבית? החיבור הזה. זאת אומרת, שאם אני אדע, ותכף תראו איך אני עושה את זה, בתוכנית העסקית שלי, לחבר ולהכיל את כל הבינג שלי, על כל מה שכתוב פה בשקף, ויחד עם זאת, לפרוט את זה ולהגשים את זה ולהביא את זה, לידי עשייה מאוד מאוד ברורה, ומאוד מאוד אפקטיבית, ומאוד מאוד אגב בהירה ומדויקת, שאני גם יוכל לבחון את עצמי, ברגע שאני אצליח לעשות את החיבור, אז תהיה לי תוכנית עסקית אפקטיבית. אז באמת אני אבין, יתחבר, ירגיש שהתוכנית שלי היא תוכנית שבאמת, באמת, באמת מקדמת אותי למה שחשוב לי בחיים. בכל פעם שיהיה לי נתק בחיבור הזה, התוכנית תהפוך להיות לא רלוונטית. היא תהפוך להיות לא רלוונטית, ללא רלוונטית מכמה סיבות. אחד, הבינג גבוה מדי ואני לא מצליח לעשות, לדוגמה, אומנים, שבהם רכיב הבינג הוא מאוד מאוד גבוה, אבל קשה מאוד להם, קשה מאוד להתחבר לפרגמטיות של, לדוגמה, לבקש כסף, אנשים רוחניים מאוד מאוד נוטים לבעיה הזאת, הם מאוד מאוד רוחניקים, וקשה להם מאוד לקחת את זה למרחב של כסף, ולבקש כסף עבור הפגישות שלהם. אני פוגש מתקשרים מדהימים, אנשי רוח מעולים, שבסוף אני אומר לו, אוקיי, כמה אתה לוקח על פגישה? הוא אומר, לא, מה, לא נעים לי לקחת כסף. לעומת זאת, אגב, אנשים פרגמטיים שנתפסים לדוינג, וכל מה שמוביל אותם בחיים זה הנתק מהצד של הדוינג אל הבינג, תהיה להם בעיה נוספת. אחד, באיזשהו שלב, יהיה להם חוסר סיפוק כי אין למה, בסדר, אז יש לי מיליון שקל בחשבון בנק, מה אני עושה עם זה? הדבר השני שעלול להיות, זה שהם יאבדו את המצפן. זאת אומרת, לא יהיה להם איזשהו חיבור לאיזה כיוון נכון ללכת. וגם כשהם יגיעו, הם לא ידעו שהם יגיעו. כי הדוינג בפני עצמו לא עומד. הוא חייב תמיד לשרת איזושהי מטרה. ולכן דוינג בפני עצמו יש לו בעיה. לא זאת ועוד, יש עוד סיבה, כשדוינג עומד בפני עצמו, כשיש בעיה, אין מה שיניע אותי. כלומר, אם נתקלתי בקשיים, ואין לי סיבה למה שאני עושה, הסיבה בפני עצמה היא אגב מושכת אותי לעשייה, היא דרייב, וברגע שאין לי את זה, אני אפול. אז אני רגע מסכם את העניין, אנחנו למעשה מה שצריכים ליצור, כדי שהתוכנית שלנו תהיה טובה, מצד אחד, בינג, שימשוך אותנו למטה, מצד שני, דוינג, שיחבר אותנו אל הקרקע ואל העשייה, אבל לדעת לקשור אותם ביחד ולחבר. וזה מה שאנחנו נעשה במתודה פשוט, המתודה מביאה אותנו. 2019, סגרתם שנה, הצלחתם מי יותר, מי פחות, אבל כל אחד מאיתנו נמצא במקום של הצלחה. על זה אין ויכוח. והשאלה המעניינת,
מה צריך להיות, או יותר מדויק, איפה אני צריך להיות, כדי שב-2020 אני אצליח יותר ממה שעשיתי ב-2019. כי בסוף המטרה של כולנו היא בדרך כלל להתקדם. בן האדם הוא יצור שמאוד אוהב להתקדם, בכל רגע נתון חשוב לו לקדם את עצמו עוד ועוד ועוד. ונשאלת השאלה, באיזה מרחבים בחיים אני צריך להיות? ואני הולך להשתמש פה באיזשהו מודל שמדבר, לקח ממנו איזשהו עוד איזשהו שיפט. למעשה, יש לנו שלושה מרחבים בחיים. מרחבים, שניים מהמרחבים זה מרחבים מוכרים של פעילויות, דברים, הרגלים שעשיתי עד היום, שאני יודע שאני יודע ואני עשיתי עד היום, אני קורא לו מרחב A. יש מרחב שהוא פחות, לא הייתי בו, אבל אני מכיר אותו, אני יודע, אני מוכן ללכת אליו, זה B. ובדרך כלל בני אדם אוהבים לחיות במרחבים האלה, זה אזורי הנוחות שלהם, הם לא ילכו רחוק מדי. כדי שאני אתקדם וכדי שאני אביא תוצאות שלא היו לי עד היום, למעשה מה שאני צריך ליצור מצב זה שאני מקדם את העסק שלי למרחב חדש. המרחב הזה זה המרחב התחתון, הצהוב, שהוא המרחב שאני לא יודע בכלל, אני לא מכיר אותו. וכדי ליצור תוצאות יוצאת מגדר הרגיל, למעשה מה אני צריך לעשות? אני צריך לקחת עכשיו את האזור, את הפעילויות שלי, ולנוע לדברים שלא עשיתי עד היום. זאת אומרת, דברים שהם חדשנים, דברים שהם לא מוכרים לי בכלל, אני אגב, על, את רובם אני בכלל לא מכיר שהם קיימים, ואם אני מכיר אז הם מאוד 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 קלוש. אבל אם אני באמת רוצה ליצור שנה שהיא מטורפת והיא לוקחת אותי למקומות חדשים, אני חייב לצאת מתוך אזורי הנוחות שלי, ואני חייב שתוכנית העבודה שלי תכיל אלמנטים שלא עשיתי עד היום. אם כל האלמנטים שאני אעשה בשנת 2020, זה אותם אלמנטים שעשיתי בשנת 2019, אני לא אקפוץ הרבה מעל הפופיק, אני אשאר בגדול באותו מרחב. ולכן אני מזמין אתכם להתחיל לשאול שאלות, ולהתחיל לצאת מתוך הקיבעון. והדבר החשוב ביותר בעניין הזה, זה להסתכל על שני דברים. הראשון, תובנה שנקראת ארגז כלים. תובנה הזאת היא למעשה באה ואומרת משהו מאוד מעניין בחיים. כאשר אני רוצה לפנות ולעבוד מחוץ לאזורי הנוחות שלי, זה אומר שאני צריך כל הזמן לבחון דברים חדשים. אני צריך כל הזמן להסתכל על דברים שלא עשיתי עד היום. אני אתן דוגמה, היא תסביר. רוב היועצים, מאמנים ונותני שירותים והרבה מאוד מהעסקים, ואני גם, אני רואה גם מי מאזין לנו כרגע, משווקים בפייסבוק. יש היום רשת חדשה, היא לא כל כך חדשה, אבל יש היום אפשרויות פרסום נוספות. אחת מהן נקראת אינסטגרם, אחת מהן נקראת לינקדין. אם אני עד היום מפרסם אך ורק בפייסבוק, אז מה שיקרה זה למעשה שבעצם באיזשהו שלב אני כאילו יעצר, כי אני פועל בתוך המרחב הידוע לי, בתוך המרחב המובן לי, ואז באיזשהו שלב אני אעצר, כי אני יכול לפעול, כשאני פועל בתוך אזור נוחות, הפעולות נגמרות, השיווק שלי נגמר. אם דיברנו על הפייסבוק, יש כמות מוגבלת של פעולות שאני יכול לעשות בפייסבוק, הוא אולי רחוק, אבל באיזשהו שלב אני אעצר. גם מי שנמצא בפייסבוק הוא מישהו מוגבל. ואז מישהו בא ואומר, אוקיי, יש אינסטגרם, אתם זוכרים? צא מאזור הנוחות אחי, יש אינסטגרם, תתחיל שווק באינסטגרם, יש לינקדין. יש לי שתי אפשרויות, אני קורא לזה ארגז כלים. אפשרות ראשונה לבוא ולהגיד לאותו אחד שאומר לי, אם אני משווק בפייסבוק, בוא תשווק גם באינסטגרם. אפשרות ראשונה להגיד לו, עזוב אחי, פייסבוק עובד לי, זה בסדר, לא צריך אינסטגרם. נשארתי עם הפייסבוק ונשארתי אגב עומד באותו מקום שעמדתי עד עכשיו, לא התקדמתי. האפשרות השנייה זה לבוא ולהגיד לו, אוקיי, בוא תסביר לי מה זה אינסטגרם, וללמוד ממנו. אגב, באפשרות הראשונה אני אפילו לא מוכן לשמוע, אני אומר לו, עזוב, אני עובד לי פייסבוק. בשלב הראשון כשהוא בא ומציע לי, אחי, בוא תפרסם באינסטגרם, אני לא פוסל אותו, אני אומר, יכול להיות שיש אפשרות שגם האינסטגרם יביא לי עבודה, ואני מקשיב לו.
אני שומע לו, אני יוצר פתיחות, וזאת התובנה המהותית. מקשיב, לומד. האם אני באותו רגע חייב לעבור ולשווק באינסטגרם? התשובה היא לא. אבל יום אחד יכול להיות שפייסבוק לא יעבוד לי. ואז אני אזכר שבארגז הכלים שלי יש עוד רשת חברתית שקוראים לה אינסטגרם. יש עוד רשת שקוראים לה גם לינקדין. עד היום לא הייתי צריך, הסתדרתי. אבל כשאני חי בגם וגם, שאני מוכן להקשיב לעוד דברים ולעוד שיטות ולעוד תפיסות, אני מאפשר לעצמי את היכולת העתידית להתקדם. הרבה מאוד פעמים, אגב, העתיד הזה הוא מאוד מאוד קרוב. אני יכול היום להעיד על עצמי שאני משווק גם בפייסבוק וגם באינסטגרם וגם בלינקדין וגם ברשת נטוורקינג וגם בוואטסאפ, בהרבה מאוד כלים. בכל כניסה של כלי חדש הייתה בדרך כלל למידה, כרגע אני לא צריך את זה, אבל באיזשהו שלב התחלתי להשתמש בו. ואני כל הזמן מחפש עוד ועוד ועוד כלים לארגז הכלים שלי, להעשיר אותי. ואז אני לומד עוד דברים ולא בהכרח אני משתמש בהם. ולכן ב-2020 מה שאני מבקש ממכם זה לעשות כזה דבר. אחד, לחפש את האזורים מחוץ לאזורי הנוחות שלכם. את המקומות שבהם עד היום לא העזתם להיות ולא נתתם לעסק שלכם ולכם להיות בו. כל אותם מוצרים, כל אותם קהלי יעד לשיווק, לקוחות, צמיחה, פנייה למרחבים חדשים, זאת אומרת, לא לעוד לקוחות מאותו סוג, אלא אם נגיד היום אתם עובדים באישי, לחברות. אם היום יש לכם מוצר מסוים, להסתכל איך הוא מתאים לעוד מקומות. ממש להסתכל מחוץ לאזורי הנוחות, ולא לפחד לעשות פעולות שמפחידות ולא דייבות, ובמעלה הדרך לא לפסול שום אופציה. תשימו כרגע בתוכנית שלכם את כל האופציות, ותתחילו לבחון את כל האופציות. במעלה הדרך, חלקן יכול להיות שתהיינה לא רלוונטיות, אבל זה לא משנה. עצם הבחינה היא חשובה. הרבה מאוד פעמים אני לומד, אני יושב עם אנשים, אני לומד איזה משהו חדש, בסוף אני מסתכל על עצמי, אומר, וואו, לא שווה כלום. בסדר גמור, הכנסתי לארגז כלים, וחודש-חודשיים אחרי זה אני מגלה שוואלה, אפשר לעשות עם זה משהו. אז אחד, לצאת מאזור הנוחות, שתיים, לא לפסול שום דבר ולשאול שאלות. אותו דבר תשאלו גם על ההתנהלות שלכם. הרבה מאוד פעמים מה שקורה זה שאנחנו תקועים, אנחנו גם יודעים שאנחנו תקועים, והמעשים ומה שאני עושה לא מקדם אותי להשיג את המטרות שלי. ואז יש לי בעיה, כי אני מבין שאני לא בסדר, אבל אני מפחד להשתנות, ואז אני מתחיל להצדיק את מה שאני עושה. את הדעות, את הגישות, את ההתנהלות, את המעשים, ואני יודע שאני תקוע. קוראים לתופעה הזאת צדקנות. במילים פשוטות זה לחיות בסרט, כי אני למעשה מספר לעצמי סיפורים שכל מטרתם להצדיק את ההתנהלות השגויה שלי. הבעיה של צדקנות, שאנשים בגלל הסיפורים תקועים, הם אגב יודעים שהם תקועים. כשאתם מתחילים לכתוב את 2020, את תוכנית העבודה שלכם, תסתכלו אחורה ותזהו האם יש מקומות ודברים שבהם אתם תקועים. אני אגיד את זה בשפה הכי פשוטה, תקועים. לא במילים מכובסות של מצגת, לא מקדמים אותי להשיג את מטרותיי, אלא תקוע. האם יש מקומות שאני תקוע? ובמקומות שאני תקוע, מה עשיתי עד עכשיו? והאם אני מספר לעצמי סיפורים? תהיו פה עם מראה מאוד מאוד חדה כלפי עצמכם כשאתם כותבים את התוכנית. ואם יש כאלה דברים, תחשבו מה אתם עושים. בסוף זה מסתכם בשתי שאלות מאוד מאוד חשובות, שלפני שאתם בכלל ניגשים לכתיבת התוכנית, אתם חייבים לשאול את עצמכם. שאלה מספר אחת זה איזה פעולות שאני עושה כדאי שאפסיק לעשות. מה זה אומר? יש פעולות שאני עושה דרכי שיווק, נגיד אם דיברנו על פייסבוק, אינסטגרם, אני ממשיך לפרסם בממומן, בעוד אני יודע שזה לא מביא לי תוצאות, אני ממשיך ואני עושה פעולות שיווק מסוימות, ואני יודע שהן לא עובדות, אני יודע שאני עובד עם קהל יעד מסוים, ואני לא נהנה בעבודה, זה פעולות שאני עושה, אבל כדאי שאני גם אפסיק לעשות אותן, כי הן לא מקדמות אותי להשיג את המטרות שלי. אז זו שאלה ראשונה, היא תיתן לכם אגב המון בשר, זה לא תשובה אחת, יש פה המון פעולות, תתחילו לרשום את הדברים האלה. השלב הבא יהיה להפסיק לעשות אותם, אבל קודם כל תרשמו.
הדבר השני, השאלה השנייה היא, איזה פעולות שאני נמנע לעשות, וכדאי לי לעשות, כדאי שאני אתחיל לעשות. אני נמנע מלשווק לקהל מסוים. אני נמנע מלעשות פעולת דור טו דור, כאילו פנייה ישירה. אני נמנע מלעשות שיחות קרות. אני נמנע מפרסומים בפייסבוק, כי פייסבוק זה חשיפה. כל מיני דברים כאלה, שלמה זאת צדקנות? כי אני יודע שאם אני אעשה אותם, אני אתקדם. ואני אצליח, אבל אני נמנע לעשות אותם כי לא נעים לי, כי לא טוב לי, כי זה, כי לפעמים אגב ניסיתי פעם אחת ולא הצלחתי, הכל יכול להיות. אבל בתוך תוכי אני יודע שכדאי שאני אתחיל לעשות אותם. זאת אומרת, השאלה היא איזה פעולות שאני נמנע מלעשות בסוגריים, למרות שקדמו אותי להשיג את מטרותיי, או אני חושב, כדאי שאני אתחיל לעשות. השקף הזה זה אחד השקפים הכי מהותיים בהתפתחות האישית שלכם. ברגע שתשבו, ואני מזמין אתכם לשבת ולכתוב את התשובות, ולשלוח לי את זה בוואטסאפ, אני בסוף יש לכם למטה את הטלפון, לעשות פה עבודה מהותית, שלפחות דף על כל שאלה, ולנתח את הדברים, ואחרי ששאלתם את השאלה, לשאול את עצמכם רגע מה מונע ממני לעשות, או למה אני נמנע. ומה אני כן צריך לעשות, ואיך אני אצא לפעולה. זאת אומרת, לקחת עכשיו את השאלה ואת התשובה, ולהתחיל לנתח אותה, ובסוף להוציא מזה איזשהו action item, שיוציא אתכם מהצדקנות. ובחיית רבק בלי סיפורים, כי צדקנות שווה סיפורים. לא לספר לעצמכם סיפורים, ולא לשאול את עצמכם, להגיד לכם כל מיני דברים, לא. זה הפעולות. זה מה שאני צריך לעשות, תהיו פה בשקף הזה מאוד מאוד חדים עם עצמכם. כל זה אגב, עוד לא התחלנו בכלל את 2020, אבל זה איזשהו סיכום של איך 2020 תראה, ובעיקר אגב איך היא לא תראה, בסדר? איזה בסיס. כי אם ב-2019 עשיתי פעולות שיווק מסוימות והם לא עבדו לי, אז למה לעשות אותם ב-2020? או אם יש איזה משהו שב-2019 ידעתי שאני אעשה אותו, יקדם אותי, ולא עשיתי אותו, אז אולי תעשה אותו ב-2020. זה שאלות מאוד מאוד מהותיות לתוכנית שלכם, הם בסיס, את התרגיל הזה אני עושה למאומנים שלי בתהליכים, זה נותן לנו בשר בערך לחודש עבודה. כי זה מייצר כל כך הרבה פעולות וכל כך הרבה דברים, שאנחנו חודש רק עובדים על להבין מה צריך לעשות. אני מדבר על זה שאחרי זה תוכנית העבודה מכילה הרבה מאוד אלמנטית מהשאלות האלה. שאלה, שקף קריטי להצלחה האישית והעסקית שלכם. אז תקדישו לו זמן ואני אומר עוד פעם, תענו על שתי השאלות, תכתבו על זה על דף, תשלחו לי את זה בוואטסאפ. מה שאתם רוצים, העיקר שבסוף הדברים האלה יהיו מאוד מאוד ברורים ותגיעו למצב שאין פעולות שכדאי שתפסיקו לעשות. אל תדאגו, יהיו אחרות. אבל שכל מה שקיים היום ניקיתי מהשולחן. זה סוג של ניקיון כזה, לפני היציאה לדרך. וסוג של מחסנית חדשה של פעולות חדשות. למעשה אנחנו מוציאים חלק מהפעולות ואנחנו מכניסים אחרים. רק יש פה איזושהי הפרדה מתודולוגית. עד כאן ניקיתי שולחן. ועכשיו אני רגע מתחיל להיכנס ולדבר על המרחב של הבינג בחיים. כי אמרנו, ואני מזכיר, הבינג הוא הדבר שמוביל אותי. למעשה ברגע שאני אצור לעצמי שלד של ערכים מאוד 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 סוליד, יצוק, בטון כזה, זה שלד שידע להחזיק את הבית שלי. זה שלד שידע להחזיק את העסק שלי ואותי בשנה הבאה, אגב גם בחיים בכלל. ולכן אני שואל את עצמי שאלה מאוד מאוד מעניינת. מה הערכים והגישות שאני רוצה להכניס לחיים העסקיים שלי והאישיים, האישיים והעסקיים למעשה, ב-2020. לדוגמה, דוגמה הכי טובה, אני ידוע כסוליסט, אני עובד לבד. אני כמעט שלא מאמן בצוות, אני לא מתחבר לזה, כאילו, קשה לי מאוד בחדר, מה שנקרא בשפה, בז'רגון האימוני, בקו. אני לא אוהב לעבוד בקו, אני אוהב להחזיק חדר לבד, זאת הגישה שלי. אחד הערכים והגישות שאני רוצה להכניס ל-2020, כי אני כבר התחלתי למעשה לעבוד על התוכנית שלי, זה את ערך השותפות. זאת אומרת,
ליצור מצב שבו אני עושה סדנאות עם אנשים ומאמן ביחד עם עוד מאמנים. למה? כדי להוסיף עוד עולמות תוכן לתוך התהליכים שלי, שאני לא עובד איתם. לדוגמה, אני רוצה לחזק את עולם המחירות. אני מהאופי שלי פחות מאמן מחירות, ואני רוצה לחבר את זה. ולכן הערך, אחד הערכים המאוד משמעותיים ב-2020 שיהיו אצלי, זה יהיה ערך השותפות כערך. ואני אשאל את עצמי את השאלה, איך אני מייצר שותפויות בעבודה שלי? איך אני יוצר מצב שבו באמת אני מכניס שותפים לתוך העולם העסקי שלי ויוצר דברים חדשים, יוצר מזה סינרגיה. והשאלה הכי מהותית שאתם צריכים לשאול את עצמכם, זה מה הערכים שאתם רוצים שיכנסו לחיים שלכם. זה יכול להיות ערכים שכרגע לא קיימים, ולכן המילה להכניס קצת מטע, אבל המילה להכניס קצת מטע, זה יכול להיות דברים חדשים שאתם רוצים להכניס, וזה יכול להיות לחזק את הווליום ואת ההשפעה של ערכים קיימים על על החיים שלכם. זאת אומרת, שכן יש לכם, נגיד במקרה שלי, שותפויות, אבל הן לא מהותיות, ואני רוצה להגביר את העוצמות שלהם בחיים שלי. כן, יש לי ערך של נתינה, ואני רוצה שהיא תבוא לידי ביטוי יותר גבוה. כן, יש לי את הערך, ואני רוצה שהוא יהיה יותר חזק ויותר ישפיע. ולכן זה או שאני רוצה להכניס, או שאני רוצה להגביר. תדמיינו איזשהו פאזל, שלמעשה מה שאתם עושים, אתם לוקחים כרגע כל מיני ערכים, ואתם מתחילים לשלב אותם בתוך החיים שלכם, ויצרתם איזושהי תמונה. התמונה הזאת היא התמונה שתוביל אחרי זה את הדוינג שלי. הבינג הוא סוג של תמונה, הוא איזשהו סוג של ויז'ן, הוא מראה, הוא מצפן, הוא כיוון, הוא מקום שאני רוצה ללכת אליו. ולכן מאוד קל לי לדמיין אותו. וולט דיסני אגב אמר, שאם אתה יכול לדמיין משהו, אתה גם יכול להשיג אותו. וזה כל כך נכון. ברגע שאני אקח את הערכים והגישות ואני אבין, בסדר, מה הם, בשלב הבא אני אוכל להגשים אותם ולהפוך אותם לחבר אותם למעשה לדוינג. השלב הראשון, תבנו את הבינג שלכם, שזאת השאלה, מה הערכים, מה הגישות שאני רוצה להכניס לחיים האישיים שלי בשנת 2020. וכמובן אותו נועל של השאלה הקודמת, אתם מוזמנים לכתוב, לשלוח, כמובן בוואטסאפ, או במייל, ונתכתב על זה. שאלה מאוד מהותית, ולמעשה זאת השאלה שתיצוק לכם את הבינג לתוך העסק. אחרי שאנחנו נגיע לכאן, אנחנו נתחיל לדבר על היעדים. ההסתכלות שלנו על היעדים למעשה תהיה עכשיו מאוד מעניינת. אחרי שבניתי את הבינג, מרגע חוזר אחורה, ואחרי שהבנתי איזה ערכים וגישות אני רוצה שיהיו בתוך החיים שלי, אני אשאל את עצמי שאלה מאוד מעניינת. כשאני פועל מתוך הבינג הזה, כשאני פועל מתוך מערכת הערכים שיצרתי לעצמי, איזה תוצאות אני מצליח להשיג בחיים? זאת אומרת, למעשה מה שאני שואל זה שאלה נורא מעניינת. אני מניח, ופה אני עושה איזה משהו שהוא קצת מנטלית, תתרכזו איתי, כי הוא קצת מתעתע, הוא צריך להבין אותו. בינג זאת גישה, זאת בחירה, זאת אומרת היא כבר נמצאת בתוכי. ברגע שהיא נמצאת בתוכי, אני בכל רגע נתון יכול לבחור לפעול מתוכה, אם אני אבין מה, איך היא נראית. מה זאת אומרת? נניח שאני רוצה לפעול מתוך נחישות. אם אני מבין איך אני נראה כשאני נחוש, איך אני פועל כשאני נחוש, אני בכל רגע נתון יוכל להיות נחוש, על ידי שחזור ההבנה שלי מה זה אומר שאני נחוש. זאת אומרת שמערכת הערכים שיצקתי מועברת ממשהו עתידי עם משהו שהוא כאן ועכשיו, ואני יכול בכל רגע נתון לשחזר אותו. אני יכול לפעול בנחישות, אני יכול לפעול ביצירתיות, אני יכול לפעול בכל ערך שאני ארצה. לו רק אני אדע איך הערך הזה נראה בחיים שלי. ולכן השלב אחרי שאני שואל איזה ערכים נכנסים אני רוצה שייכנסו, אני אשאל איך הערכים האלה ייראו פיזית. זאת אומרת, כשאני פועל מתוך מערכת הערכים האלה,
איך אני אפעל, איך אני אתנהג, איך אני אעשה. אני מבין מה זה אומר עליי. ברגע שאני אפעל ככה, אני אשאל, אוקיי, הבנתי, ועכשיו איזה תוצאות אני יוצר בחיים שלי? אם אני אהיה נחוש, כמה אני ארוויח? אוקיי, להיות נחוש זה אומר, אני לא מוותר על שום דבר, אני הולך עד הסוף, אני לא מתבייש, אני לא זה, וברגע שאני אהיה נחוש, זה מה שאני אצר בחיים. אילנית שואלת אם יש דוגמאות נוספות, כן, אני אתן. גישה נוספת, אגב, יכולה להיות, אני רוצה להיות יצירתי. ואז אני אשאל, אוקיי, מה זה אומר שאני יצירתי? להיות יצירתי אומר שבכל רגע נתון, לכל פתרון שאני נותן, אני רוצה לייצר עוד שני פתרונות. אני אומר, זה אומר מבחינתי שאני יצרני, זאת אומרת, יצירתי. זאת אומרת שאני לא הולך על הפתרונות שהיו לי עד היום, תמיד אני אחפש עוד פתרונות, עוד אפשרויות, שיהיו שונות ממה שנתתי. ואז אני אגיד לעצמי, אוקיי, הערך שאני רוצה להכניס לחיים שלי זה יצירתיות. יצירתיות אומרת שלכל בעיה שתהיה לי, אני אתן לפחות עוד שתי פתרונות על המוכרים שלי, ואז מה אני אצור בחיים שלי? התוצאות שלי יהיו שאני אצור הרבה יותר אפשרויות לעומת מה שהיה לי קודם, כי למעשה ברגע שאני יצירתי ויצרתי עוד שתי אפשרויות, אז למעשה אני יכול לקחת ולחבר את זה, ולמעשה מה שאני יוצר, שהגישה שלי ומערכת הערכים שלי, שזה אגב זה מאוד דומה, הגישה היא למעשה הערכים שמובילים אותי בחיים. ברגע שיהיה לי את הדבר הזה, אני יודע להגיד, אוקיי, איזה גישה, איזה ערך אני רוצה, איך זה נראה בחיים שלי, מה זה עושה לי בחיים, ואיזה תוצאות אני יוצר בחיים. ואז למעשה חיברתי את הבינג לדוינג. הגישה שלי היא גישה של חדשנות, זה אומר שאני כל הזמן אחפש פתרונות חדשניים, טכנולוגיים לבעיות, והתוצאה תהיה שהעסק שלי ישב על המערכות הטכנולוגיות המתקדמות ביותר. ופה המהות זה לקחת את הבינג ולהפוך אותו למשהו שהוא, אני יכול לדמיין אותו, אני יכול לראות אותו. המגדלור למעשה בא ואומר, כאשר אני פועל מתוך מערכת הערכים והגישות שיצרתי לעצמי, איזה תוצאות אני מייצר לעצמי בחיים. ולא אגב פוך שבא בן אדם ואומר, אוקיי, זה מה שאני רוצה להרוויח, לא יודע למה. פה יצאתי מתוך איזשהו ערך שאני יוצר, ואז אני גם יכול להפוך את זה ולהגיד שאם אני אגיע לזה, אני אהיה בערך, כי זה דו-כיווני. למעשה כשאני עובד בשיטה הזאת, אני הופך את היעדים שלי בחיים מנקודת מבחן לנקודת מכוון. למעשה הם כבר לא איזושהי בחינה אם אני טוב או לא טוב, אלא בכל רגע נתון, היעדים שלי זה נקודת מכוון, האם אני פועל בגישה הנכונה, האם באמת מערכת הערכים שיצרתי היא זו שמביאה אותי אל המטרות שלי. במידה ולא, המגדלור, שזה היקום הפיזי, שזה התוצאות שלי בחיים, יבוא ויראה לי, תגיד, זה לא מה שהתכוונת. שמתי יד, אני רואה כמה השגתי ואני יודע לתקן. מה אני יודע לתקן? בשלב הזה אני יודע לתקן את הבינג שלי, את הערכים. אני עכשיו מוסיף לכם עוד משהו שנלמד איך מייצרים אותו, אני גם יודע לתקן את העשייה שלי ומה אני עושה, את הדוינג. למעשה, היעדים מטרתם ליצור את נקודת הממשק בין הדוינג, גישה וכן הלאה, אל העשייה דרך התוצאות. שזה המעניין. היעדים זה סוג של, זה קודם כל זה משהו פיזי, שמחבר, הוא כל הזמן איזשהו נקודת מכוון. קובי, אתה בדרך הנכונה, אתה לא בדרך הנכונה, אתה לא עושה את הפעולות, אתה כן עושה את הפעולות. זה איזשהו משהו כמעט טכני, שמכוון אותי כל הזמן בדרך. יש איזה המון משמעויות אימוניות, שאני לא נכנס אליהם פה, כי זה בסוף אנחנו בשעה ולא במשהו שהוא ארוך, בסשן ארוך, לא בתהליך, אבל צריך להבין שברגע שאני מנתק את היותם של היעדים והתוצאות שלי בחיים
מהיותם נקודת מבחן, ברגע שאני מנתק את הדבר הזה, מה שקורה זה שאני מנתק הרבה מאוד את העיסוק באם אני מספיק טוב. זאת אומרת, אני מפסיק לבחון את עצמי כל הזמן. רוב בני האדם נתקעים בגלל המבחן הזה. רוב בני האדם תקועים כי הם כל הזמן שואלים את עצמם את השאלה, האם אני מספיק טוב, אני לא מספיק טוב. הם נכנסים פה לתהליכים של הלקאה עצמית ותפיסה מאוד נמוכה של עצמם וביטחון עצמי נמוך. זאת אומרת, יש פה המון תהליכים אישיים שקורים מתוקף היות היעדים הרבה פעמים נקודת מבחן. ואני רוצה לנתק. אני אומר, לא, תעצרו שנייה. יש ערכים, הם מתורגמים, הם עשו איזשהו תהליך בתרגום. אם עכשיו לא השגתי את התוצאות, תחזור אחורה. תבדוק את הדרך, תבדוק את הדרך, שזה למעשה איך תרגמת, תבדוק את הגישה, וקדימה, בוא נתקדם. עליך זה לא אומר שום דבר. אז עוד פעם, יעדים בעסקים, תוצאות, לא נקודת מבחן, זה נקודת מכוון. הם באים רגע לתקן אותנו, להסתכל אחורה, האם אנחנו פועלים. נכון. למה זה חשוב בהקשר של תוכנית עבודה? זה קשור בהקשר של תוכנית עבודה, כי למעשה, כל מה שנכתוב בתוכנית, גם היעדים וגם הגדרות העשייה והכל, יהיו כאלה שיאפשרו לנו בכל רגע נתון לבדוק האם אנחנו בכיוון הנכון. זאת אומרת, אני כותב תוכנית, אני פועל, אני מקבל תוצאות, ואז יש לי נקודת מכוון אם אני בסדר או לא בסדר. איזה יופי. ואז למעשה בכל, אני כבר אומר לכם, בכל חודש אתם תוציאו את התוכנית, ותסתכלו על מה השגתם, ותגידו, רגע, שנייה, אולי נשנה את התוכנית, הכל בסדר, זה סך הכל וורד, אפשר לשנות הכל. אני אשנה את התוכנית, אני אסתכל, אני אזיז, אני אעדכן, ובזה למעשה מה אנחנו מונים? אנחנו מונים את התופעה שכתבתי את התוכנית בינואר, ואני מסתכל עליה בדצמבר. לא, התוכנית היא משהו חי, היא משהו שאני כל הזמן בוחן אותו, מסתכל, ועושה את השינויים בהתאם לתוצאות שלי בחיים. ואתם תראו, אני בהתחלה אני אגב הייתי שומר את זה, היה לי גרסה ינואר, פברואר, מרץ, באיזשהו שלב התייאשתי, אז אני שומר את הגרסה של ינואר, ואני מסתכל בדצמבר מה קרה, כאילו לאן הגעתי, ואז אני מגלה משהו מדהים, שהגרסה של תוכנית העבודה שלי שנכתבה בינואר, והגרסה בדצמבר שאיתה כאילו סיימתי את השנה, כל קשר ביניהם הוא מקרי בהחלט, כי אני שיניתי והדכנתי והכל, ואין פה פרות קדושות, הכל אפשר לשנות. אני חושב, אני מסתכל, אני בוחן את עצמי, בוחן את הדרך, את הגישות, הכל וזה, ואז אני מגיע למצב שאני גם משתמש בתוכנית, ואיזשהו סוג של רפרנס, שכל הזמן אגב שומר עליי, שומר עליי שאני לא אסתה מהדרך, הוא יוצר לי את הנתיב, אני לא מוותר על היעדים, אני לא מוותר על מה שאני רוצה, אני לא יכול אגב לוותר עליהם, כי הם נולדו מתוך התשוקה שלי, וברגע שהם נולדו מתוך התשוקה שלי, אני לא יכול לוותר עליהם. ולכן אני מתעקש על היעדים שלי, ואני לא מוותר, ואני נחוש, ואני עוצמתי, ובאותה מידה אגב, הכל פתוח לדיון. זאת אומרת, יש פה אמביוולנטיות מאוד מעניינת, אבל תוכנית העבודה בסוף הופכת להיות משהו שהוא כלי עבודה, הוא לא איזשהו קובץ, וזה מה שיפה. איך אני מגדיר יעדים? יעד הוא מדיד, אין משחקים חברים, אני רוצה להרוויח X כסף, אני רוצה Y לקוחות, אני רוצה תהליכים, אני רוצה, זה לא משנה מה, אני רוצה להתחתן, זה גם מדיד אגב, אפשר ללכת לראות אם התחתנתי, לא התחתנתי. הוא קצוב, יהיה תאריך שבו אני אבוא ואני אשאל את עצמי את המדידה. אם אני באתי ואמרתי, אני רוצה להגיע למחזור חודשי של 80 אלף שקל בתאריך 31 לדצמבר 2019, ב-31 לדצמבר אני אכנס ואני אספור את הלקוחות שלי ואני אראה כמה לקוחות יש לי ומה המחזור שלהם. הכל מדיד, הכל קצוב, אנחנו לא מדברים באוויר, עולם העסקים הוא לא עולם שיכול להרשות לעצמו לדבר באוויר, הוא אגב עולם שמוקיע קשקשנים שמדברים בכל מיני התחמקויות. לא, תכלס, מה אתה רוצה להרוויח, כמה לקוחות, מה אתה רוצה להשיג בקמפיין השיווקי, מה יהיו הפרמטרים, מה יהיו יחסי המרה, זה לא מעניין מה אני אכתוב, אבל היעדים חייבים להיות מדידים, ואז בתאריך מסוים אני אבוא ואגיד, השגתי, לא השגתי, ואם לא השגתי, אני חוזר אחורה, מה אני צריך לתקן בדרך,
הכל מצוין, אבל יש לי בסיס לעבודה, אני עובד בעובדות, אני לא עובד פה בדעות, ולא בהרווחנו הרבה, הרווחנו מעט, טוב לי, רע לי. זה טוב, אגב, למערכת יחסים בין גבר לאישה, אתה לא אוהב אותי מספיק. שם, אגב, גם יש בעיה. אשתך אומרת לך, אתה לא אוהב אותי מספיק, אתה נתקע, אתה לא יודע מה היא רוצה. אבל נעזוב את זה, כאילו, אני לא יועץ זוגי. אבל כמאמן עסקי, חברים, אני בא ואני כאילו דורש ממכם, תמדדו, תקצבו, תפסיקו לדבר סחור סחור, ובעיקר תעשו בולשיט עם עצמכם. מה זה הישגי? הישגי זה אומר לשים יעדים שהם לא יעדים בינוניים, הם יעדים גבוהים, הם יעדים מאתגרים, הם יעדים שיחייבו אותי לעבוד בצורה יצירתית, לצאת מהקופסה שלי ולא לחזור על הפעולות שעשיתי ב-2019, הכל חייב להיות איזה משהו שיאתגר אתכם. ההסתכלות שלי ואיך אני מודד יעד שהוא טוב, שברגע שאני מסתכל אליו, אני אומר, אוקיי, זה היעד, הדבר הראשון שתופס אותי זה פחד, אני מפחד מהיעד, וברגע שאני מפחד, אני מבין שאני מחוץ לאזורי הנוחות שלי, מהשקף של אזורי הנוחות, ואני מסתכל ואני אומר, אין לי שמץ של מושג איך אני הולך להשיג אותו, זה אומר שאני צריך להתאמץ, וזה עוד פעם באותה פתיחות, ולפעול מחוץ לאזורי הנוחות שלי, אבל דבר אחד אני יודע, שתהיה לי שיטה ברורה איך להגיע לשם, ואני אבנה תוכנית, ואז אני יודע שאיזה יעד טוב ואפשר לעבוד איתו. יש מונח שנקרא קרקס פרושים, אני לא ארחיב על זה, אבל רגע להבין מה זה. קרקס פרושים זה במאה ה-19, הצוענים היו מומחים בזה, שמה שהם עשו, הם היו למעשה מאמנים פרעושים להיות כמו בקרקס. עכשיו צריך פה להבין רגע מה זה אומר. פרעוש הוא החיה שקופצת הכי הרבה בטבע. עכשיו איך הצועני למעשה מה שהוא עושה, הוא מאלף את הפרעוש לא לקפוץ. איך הוא עושה את זה? הוא שם איזושהי תקרת זכוכית לפרעוש מלמעלה, ומה שהוא עושה, הפרעוש קופץ, מקבל מכה, ולאט לאט הפרוש מבין שהוא צריך לקפוץ מתחת לזכוכית, כדי לא לחטוף מכה, ואז למעשה הצוענים מסיר את התקרה, הפרוש לא יודע שאין יותר תקרת זכוכית, וקופץ מתחת, לא מנסה לקפוץ מעל. אותו דבר זה אנחנו, אנחנו גם פועלים כמו פרושים, מכיוון שמה שקורה זה שאנחנו חטפנו איזה כאפה, לא הצלחנו, לא עבד לנו איזה משהו, אנחנו מנמיכים את היעדים שלנו כדי להבטיח שאנחנו נעמוד. אני מזכיר, היעדים הם נקודת המבח... לא נקודת המבחן, הם נקודת המכוון, ולכן אני לא, אסור לי להוריד אותם, כי אני גם גדלתי. כאשר אני מציב לעצמי יעדים בינוניים, שאני בטוח שאני אשיג, למעשה מה המשמעות? המשמעות היא שאני חי מתחת לתקרת הזכוכית, כי זה האזור המוכר לי. כשאתם מציבים לעצמכם יעדים, אתם חייבים להציב לעצמכם יעדים הישגיים. זה אומר, יעדים שאתם לא, בעת ההצבה שלהם, אתם לא יודעים איך תגיעו. ואז אתם צריכים להתחיל לפרק את זה. ברגע שתפרקו את היעדים שלכם, ההישגיים, הגבוהים, אתם תגלו שיש דרך להשיג אותם. ואם אתם לא יודעים את הדרך, תצאו לחקור ותבדקו מי עשה, מי השיג, כאילו תתחילו לחקור מי הגיע ליעדים האלה. כל יעד אפשר למצוא מישהו שהשיג אותו. זה יכול להיות יעדי שיווק, יעדי אמרה, אתם לא יודעים וזה, תלמדו את הנושא. ברגע שתלמדו מאחרים ותראו איך אחרים עשו, והיום יש אופציות מדהימות של TED ויוטיוב ואינטרנט ואתרים, יש המון אופציות ללמוד, ואנשים ללכת לשאול אנשים, שכחנו מזה, אפשר ללכת לבן אדם לשאול אותו. ואז אתם תגלו שאתם יכולים להציב רף הרבה יותר גבוה, לעצמכם מאשר ממה שאתם מאמינים שאתם מסוגלים להגיע, ואז אתם גם תצאו מהבינוניות. אז תתחילו לשים לעצמכם יעדים הישגיים, יעדים שמאתגרים אתכם, שאתם צריכים להתאמץ ולהיות נחושים ולהיות יצירתיים כדי להשיג. ברגע שאני עובד עם יעדים הישגיים שהם מדידים והם קצובים, וכאילו, וגם הישגיים, כאילו הישגי, מדיד, קצוב, הישגי, אני מביא את עצמי לידי רמה הבאה שלי, לידי הרמה היותר גבוהה שלי בעסק.
ואז למעשה אני יכול להגיע מלשרוד ולשאוף לחיות את החלום שלי. ככל שאני אעלה את היעדים שלי באיזשהו שלב, אני אגע ברכיב הזה של הבינג, מהצד של הדוינג, הם ממש יהפכו כמעט לאחד, יתחברו לאחד, הם יהיו תרכובת, ואז אני באמת אחיה את החלום שלי. לצערנו, מעטים האנשים בעולם שחיים את החלום. אבל זאת השאיפה. תשימו יעדים גבוהים, תשימו יעדים שבאמת, כשתשאלו את עצמכם למה אני עושה את מה שאני עושה, אתם תראו שאתם יכולים להגיע לחלומות שלכם. וזה אגב, זה בצורה מאוד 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 מפתיעה, הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה. פשוט צריך לשבת פעם אחת ולהעיז לחלום. וכל מי שמתקשה פה לחלום, אני מבטיח לו בשיחת טלפון של רבע שעה, שגם הוא יתחיל לחלום, אז תדברו איתי. תשימו את החלומות שלכם על האג'נדה, תצעקו אותם, אל תתביישו. ברגע שתתביישו, תפספסו פה. אל תחיו חיים בינוניים, אל תשרדו, לא. שימו את החלומות שלכם על האג'נדה, ואז אתם תראו שאפשר גם להגיע אליהם. אחרי שהבנתי את הדבר הזה, אני ניגש כבר לעבודה חצי טכנית. שמתי יעדים מדידים, דיברנו על זה, פירקתי אותם ליעדי משנה. אם אני רוצה בעוד שנה להגיע לאיזה מקום, תקבעו לעצמכם יעדים לאורך הדרך, איך תגיעו אליהם. זאת אומרת, אני רוצה להרוויח 200 אלף שקל בשנה, נגיד מיליון שקל בשנה, זה יהיה 80 אלף שקל כל חודש. זה אגב לא חייב להיות ליניארי, זה יכול להיות שבחודשים הראשונים אני ארוויח 40, לאט לאט אני אעלה והחודשים האחרונים יעברו את ה-80. והיעד עצמו יסכם למיליון. אחרי שלקחתי את היעדים, פירקתי אותם ליעדי משנה שיצרו לי למעשה את הדרך, את התוואי ההגעה ליעד, אני מפרק אותם להגדרות עשייה ומה אני צריך לעשות כדי לממש את היעד. וכל יעד יש לו מתי אני עושה אותו, איך אני עושה אותו, והכי חשוב שהוא יהיה בשליטתי. תפסיקו לשים יעדים של אנשים אחרים או הגדרות עשייה של אנשים אחרים. לא, כשאתם קובעים לעצמכם משהו שאתם הולכים לעשות, זה אתם הולכים לעשות וזה רק בשליטתכם ורק באחריותכם. ואז אתם יכולים גם לעמוד במילה שלכם. יעדים לא תמיד נעמוד, זה לא בשליטתנו. היעד, אמרנו, היעד הוא רק הטריגר ללבחון את הדרך ואת הגישה. ולכן אין לי בעיה שזה לא בשליטתי יותר. רוב בני האדם אגב מתוסכלים מזה שהם לא משיגים את התוצאות שלהם בחיים. והנה פירקתי לכם את זה. יעד ויעדי משנה לא בשליטתכם, הכל בסדר. במה תתמקדו? בלעשות שזה בשליטתכם. ואז למעשה אני עכשיו די מסכם לכם במאוד פשטות איך לבנות את התוכנית שלכם. שלב ראשון, תגדירו יעדים ערכיים. שתי שאלות. מה אני רוצה שיקרה בחיים שלי ברמה הערכית? שאלה שם הייתה קצת, אותה שאלה קצת נוסחה אחרת, איזה ערכים אני רוצה להכניס לי, אליי לחיים, ומה אומר עבורי כל ערך. זאת אומרת, לעשות את תהליך ההגשמה וממש לכתוב, אני רוצה להכניס לחיים שלי אהבה, אהבה אומר שיהיה לי זה ויהיה לי זה ופה ושם, ותהיה לי זוגתי, ואנחנו נשתה נס קפה כל לילה ביחד לפני השינה, ונראה נטפליקס, בית הנייר, זה לא מעניין מה, אחלה תוכנית, אבל אני לוקח ואני מבין כל ערך איך הוא יראה בחיים שלי. וזה מה שחשוב. אחרי שעשיתי את זה, אני שואל את עצמי את השאלה של הגדרת היעדים, מה התוצאות אותן אני רוצה להשיג בחיים שלי. ודיברנו שכל יעד הוא מוגדר, הוא הישגי, ותזכרו תמיד שגם אם לא תגיעו ליעד, אתם מספיק טובים. זאת אומרת, שלב ב' זה יהיה הגדרת היעדים. שלב ג' אני אפרק את זה. אני אבנה טבלה של תמיל העסק שלי, איזה מוצרים, איזה לקוחות, כמה מוצרים, כמה לקוחות, ממש אני אבנה לעצמי בדיוק איך אני מגיע אל היעד. עכשיו, לכל יעד שעושים, פה זה דוגמה של עסק, אבל לכל יעד שעושים, אני ממש בונה את זה. אם אני בדוגמת הזוגיות, אני רוצה זוגיות, אני רוצה להכניס לחיים שלי זוגיות, זוגיות אומר תה-תה-תה-תה-תה-תה-תה, ו... אני מתחיל פה להגיע לרמת הדייטים, אני אצא לדייט עם אשתי פעם בשבוע, אני בכל בוקר אעשה לה כוס קפה, ממש אני מבין מה זה אומר. רצוי אגב לשאול אותה אם היא אוהבת קפה, וזה באמת מה שהיא אוהבת, אני אנהל את השיחה פעם ביום, אני אשלח לה וואטסאפ בקשר, אני אהיה איתה בקשר, אני ממש בונה את התמהיל של איך אני מגיע אל היעד.
אחרי שאני מבין מה אני רוצה ליצור ברמה הפרקטית, איזה פעולות אני צריך לעשות כדי להגיע למטרה. ואז אני למעשה הגדרתי פה שתי חוקים, כל פעולה היא בשליטתי המלאה, והיא מגדירה במדויק מה אני הולך לעשות, מתי וכמה. ממש בונה לעצמי טבלה של פעולות שאני הולך לעשות. ואני מגיע למעשה לדבר האחרון החשוב, זה לרתום שותפים. למעשה לבוא היום, ואחרי שתכתבו את כל הדבר הזה, ואני אשלח לכם את זה גם בפורמט וורד מאוד נוח, לבוא ולהבין שלבד אי אפשר לעשות את זה. זאת אומרת, אל תנסו עכשיו לכתוב תוכנית כזאת לבד, אז הנה יש לכם בהתחלה אותי כשותף מחויבות, אבל תחפשו את האנשים בסביבה שלכם, שיכולים לסייע לכם ליצור את ההצלחה הזאת, ולעבור את 2020 בצורה נכונה. זה לבחור את שותפי המחויבות, זה יכולים להיות לקוחות, זה יכול להיות ספקים, זה יכול להיות בני בנות זוג, זה יכול להיות חברים טובים, זה יכול להיות מאמן או יועץ, כל דבר שתבחרו, אבל שיהיו לכם אנשים שתוכלו לעבוד איתם, ובעיקר לוודא שאתם פועלים לאורך הדרך בהצלחה. עד כאן, למעשה מה שעשיתי פה זה יצרתי לכם את הפורמט ואת הבסיס. אני כל מי שלא כל מי, אני אשלח לכולם את הפורמט של הוורד שעליו אתם בונים את זה. אנשים שישמעו את ההקלטה אז פשוט ישלחו לי וואטסאפ, כי אני לא יודע ששמעתם את ההקלטה, ואני אשלח לכם את הפורמט. ואחרי שיש לכם את הפורמט תתחילו למלא אותו, תעברו, אני אשלח לכם גם את המצגת, אז תעברו על כל השאלות במצגת, למעשה תבנו את זה, תשלחו אליי, תעבדו איתי בוואטסאפ, תעבדו איתי במיילים, יש לכם את המיילים, הכל כדי שתתחילו בסוף לכתוב ולהבין מה אתם רוצים ליצור ב-2020. עד כאן, תודה רבה, זה הפרטים שלי, שיהיה לנו קודם כל 2020 מלאת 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 הצלחה. אני חושב שאנחנו נמצאים בעיתוי מאוד מאוד טוב לכתוב אותה, לכתוב את התוכניות, לבנות את זה בצורה יפה, זה טיימינג נפלא, ושיהיה לנו אחלה שנה, ותעזרו בי, אני לרשותכם, להתראות, והרבה הרבה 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 הצלחה.